אהלן, בואו נדבר על צבעים. כשאנחנו מצלמים במצלמה מקצועית, יש לנו אפשרות לבחור בהגדרה שהצילום יהיה עם כמה שפחות צבע בצילום עצמו. ואז כשאנחנו מגיעים לעריכה של תמונה, שבה גם בפלאפון יש לנו את האפשרות הזאת, לערוך את התמונה אחרי הצילום, ובכל מחשב בתוכנה פשוטה, עוד לפני תוכנות עריכה משוכללות, יש לנו אפשרות לערוך את התמונה מבחינת הצבע שבה, ולהעצים או להפחית את הסטוריישן, איך שזה נקרא באנגלית, כלומר את הרוויה, עד כמה כל צבע יהיה חזק. וזה מאפשר לנו לשחק עם הגוונים, להניע אותם על הציר בין השחור לבן לבין הציר המאוד עשיר בעוצמה של הצבע. יש אפליקציה נחמדה לתמונות בפלאפון שנקראת Sunset, שהיא כבר מתחילה לגעת בעולמות של לייטרום ופוטושופ ותוכנות עריכת תמונה משוכללות, אבל בצורה מאוד עדינה ונוחה. יש בה כפתור מאוד חמוד של כלים שבו יש לנו מכחול, ואנחנו יכולים לשחק עם האצבע ולבחור אם אנחנו רוצים להעצים את הצבע באזור מסוים או להנמיך אותו לכיוון השחור לבן באזור אחר, ולייצר משחקים מאוד מעניינים שמעצימים את הנושא דרך זה שהוא זה שצבוע והרקע לא, או הפוך. יש לנו עוד הרבה אפשרויות באפליקציה הזאת, מומלץ מאוד להיעזר בה. בתוכנות של עריכת תמונה משוכללות יש לנו גם אפשרות לבודד צבע מסוים ורק אותו להשאיר או להעצים או לשנות. זה אחד האלמנטים הכי חשובים בבידוד אובייקט, הניגוד של הצבע בין הנושא לבין הרקע ושאר הדברים בתמונה. כל זה לאחר מעשה, אבל כשאנחנו ניגשים לצלם, יש למודעות על עולם הצבעים הרבה השפעה על המיקום שבו נבחר להעמיד את המצלמה, וגם אולי על התזמון. למשל, באחת הפעמים שנסענו בטבריה לכיוון הכנרת, תפס לי את העין רגע של תמונה, עצרנו בצד, יצאתי מהרכב ולקח לי כמה רגעים למצוא את הנקודה שבה הצלחתי להעביר כמה שיותר מהתחושה של העוצמה, לראות פתאום את המים מבצבצים מתוך השביל של הכביש, ושמתי לב שיש בתוך הפריים רמזור. עכשיו ברמזור יש שלושה צבעים, אדום, צהוב וירוק, וצילמתי גם עם האדום וגם עם הירוק, כשניסיתי תוך כדי תנועה לראות מה מרגיש לי שיותר מעביר את הרגש שאני רוצה לספר, או עם הרכבים, בלי הרכבים, בצבעים השונים שלהם, שזה כבר נוגע לסיפור בתמונה, הם בתנועה, הם עומדים באדום ואי אפשר לגשת למים. ככה שקודם כל, כבר כשיש לנו במודעות את הרגישות לצבעים בתמונה, תוך כדי תנועה, כשאנחנו בוחרים את הגובה, את הזווית, את המיקום לעמוד בו, וגם אפילו כמו שהבאתי לכם בדוגמה, כשבחרתי כבר את המיקום שאני רוצה לתמונה, ככל שאני מודע לזה שיש משמעות לצבע, אז אני יותר ער לשינויים שיכולים להעשיר לי את הבחירה אחר כך, בבחירה בין 10 התמונות שאני אצלם באותו מקום, מה תהיה התמונה שאותה אני רוצה להראות או לחלק לאנשים. אותו הדבר גם בהקשר של הרקע עם הצבע שלו לנושא של התמונה. אנחנו יכולים לפעמים להסתובב סביב פרח או קוץ או איזשהו נושא, בן אדם, שאנחנו מצלמים, אנחנו יצאנו לטבע לצלם, אנחנו בתוך בית, ופשוט אם נבחר להגיע מהצד השני, אז נקבל רקע אחר עם צבע אחר, הרבה יותר עשיר ויפה, וזה ייתן הרבה יותר עניין לתמונה. כלומר, המודעות עם המוכנות לשינוי ולגמישות מחשבתית תוך כדי צילום, יכולה להפתיע אותנו, ולפעמים בשטח לא נשים לב לאיזה בחירה הייתה יותר טובה, וכשנגיע הביתה ונפתח את התמונות במחשב אחת לאחת, פתאום נגיד, וואו, איזה זווית מטורפת, איזה בחירה טובה של צבע הבאנו שם, פה זה יש משהו שלא שמתי לב, וזה הרבה יותר משדרג את התמונה. כמובן שיש הבדל בין צילום שהוא מתוכנן מראש, שאנחנו מגיעים ליום צילום, יוצאים לשטח, לצלם חברים, לצלם את עצמנו, לצלם איזשהו נוף או טיול, לבין צילום שהוא ספונטני או צילום תיעודי של אירוע, גם אם זה צילום סטיל שאנחנו מדברים עליו כאן. ככל שאני יותר יכול לכוון מראש את הדברים, אז אני יודע שאני הולך לצלם עכשיו על רקע של שדה, ואני הולך לצלם חבר שלי שיהיה לו כמה תמונות יפות לחיים, ואז אני אומר לו, תשמע, הרקע שם הוא צהוב וכחול, יש את החיטים היבשות ויש את השמיים הכחולים ויש לנו שביל חום, ואתה הצבע של העיניים שלך הוא כחול, אז בוא תביא 2-3 חולצות בצבע צהוב, בצבע לבן, בצבע טורקיז ומכנס שחור ומכנס
חום, ואז במקום נראה מה, איך ואיך משתלב. זאת אומרת, אני מגיע מראש עם הכוונה מסוימת למצולם, איזה בגדים להגיע, או עם איזה אביזר להגיע. אני אומר לו, בוא, אנחנו הולכים לצלם עכשיו תמונות בים, יש לנו שם ים כחול, שמיים כחולים, חוף ושהוא חום. יכול להיות שיהיה לנו טיפה שמש כתומה אדומה אם אנחנו בשקיעה, ותלוי איפה, מאיזה צידוד נבחר לעמוד עם המצלמה. אז בוא תביא דלי אדום וכלי חפירה ירוק. כלומר, גם האביזרים שנביא, ננסה להתאים אותם בצורה ניגודית או בצורה משתלבת. אם אני רוצה להשתלב בתוך התמונה ולא ליצור איזשהו ניגוד, כדי שרק משהו אחד יהיה מנוגד, רק הפנים שלו יבלטו. לכן על זה הדרך. מעבר למה שדיברנו עד עכשיו על עריכת צבע בתמונה, על מודעות שהיא משמעותית תוך כדי תנועה ועל תכנון של אביזרים, יש לכל צבע בפני עצמו איזושהי תכונה, איזשהו רגש שהוא מעביר כשאנחנו רואים אותו. הצהוב משדר לנו שמחה, אור, חיוביות. השחור בדרך כלל נותן תחושה קודרת ושל משהו ככה סגור, או אולי רציני אם הוא מגיע בקווים מדגישים או באיזושהי חליפה. וכן על זה הדרך, נצרף פה איזשהו מפרט בסיסי שנותן כיוונים סביב הצבעים. אבל גם אם אחרי שקראתם אותו, שכחתם, אתם במקום עצמו, תשאלו את עצמכם, מה אומר לי הצבע הזה, מה הוא משדר לי, איזה רגש אני מקבל כשאני רואה את הצבע הזה. וזה הרבה פעמים מה שיעבור בסוף אחרי שתצלמו את התמונה. התרגיל שלנו פשוט מאוד, צאו לצלם עם מודעות לעולם של הצבעים, אם אפשר גם תכנון מראש, אפשר להיעזר בעריכת צבע למפרע, ועם תחושה מסוימת שתנסו להעביר דרך הבחירה של הצבעים שיהיו, עושר של המון צבעים, פשטות של לבן שחור, שלחו תמונה אחת, תקבלו פידבק, יאללה בכיף.